במזמור שיר של יום ראשון שאנחנו אומרים לדוד מזמור לאדוני ארץ ומלואה, אז אנחנו מתפעלים על הכניסה לבית מקדש, מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו. יש פה תיאור ארוך, נקי כפיים וכו'. ובסוף כתוב, שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם ויעבור מלך הכבוד. פעמיים. בפעם הראשונה כתוב, מי זה מלך הכבוד? אדוני איזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. ובפעם השנייה כתוב, שאו שערים ראשיכם, מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות ומלך הכבוד סלע. ומה הטעם? כי כדי להגיע להר השם במקום קודשו, להגיע לבית המקדש, יש שני שלבים. יש שלב ראשון שבו צריך לנצח את האויבים, ושלב שני שיבוא כל העולם ויראו את כבוד ירושלים. כך היה בזמן בית ראשון, שבהתחלה בא דוד שנצח את כל האויבים, במיוחד את היבוסי שבירושלים, היה שם קרב מיוחד מתואר בספרי הנביאים, ורק אחר כך מגיע שלמה והוא בא בכבוד גדול לתוך בית המקדש. אותו דבר היה בבית שני. בספר נחמיה יש תיאור ארוך על הקרב שיש על אלה שבונים את חומות ירושלים, איך שהם ביד אחד בונים, ביד אחד מחזיקים את הנשק להילחם בכל התושבים המקומיים, מה שנקרא, את טוביה ההמוני וגשם הערבי וסנבלת החורני, שהם מנסים להילחם ולהסיט נגדם, ורק אחרי שהם מתגברים עליהם הם זוכים להקים את הבית השני. ככה גם אנחנו רואים בימינו, שיש בהתחלה, קודם כל, מי זה מלך הכבוד, אדוני זוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה, שמנצח את כל הקליפות, את הערבים שמנסים לעצור מאיתנו לעלות בהר השם, ולקום במקום קודשו. ואחר, רק אחרי שעושים את השלב הזה, בא השלב של שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי הוא זה מלך הכבוד, אדוני צבאות ומלך הכבוד, צלע במהרה בימינו אמן.